חי במגזין הערב של 88, עכשיו בדיוק 15 דקות לפני השעה 8. אנחנו רוצים לספר לכם על פסטיבל חדש למוזיקה יהודית מתקופות שונות שמתחיל ממש מחר, 27 באוקטובר, וימשך עד ה-31 בחודש בירושלים, ובעצם מרכז התרבויות בירושלים בשיתוף משרד העלייה והקליטה מקיימים את הפסטיבל הזה, והוא נקרא מתנ"ך לפלמ"ח. על קו הטלפון נמצא חיים טוקצ'ינסקי, הפסנתרן, שגם יפתח את הפסטיבל. אהלן חיים, ערב טוב. ערב טוב. אז בואו באמת תספר לנו קצת על הפסטיבל עצמו, כי זה בעצם פעם ראשונה שהפסטיבל הזה בכלל מתקיים. אז הפסטיבל הזה הוא מופעים שמתקיימים מדי יום, החל ממחר בערב עם המופע שלנו ועד יום שישי. המופעים מאוד מגוונים. במופע הפותח יהיו שירים ישראליים מסשה ארגוב ומרק לברי ומלחינים מוקדמים עד לשירים של שלמה גרוניך ומלחינים מאוחרים יותר. אחר כך יהיו מופעים שיוקדשו למוזיקה ביידיש, יהיו שירי לדינו, ויהיה אפילו קונצרט של הפסנתרנית מיכל טל שיוקדש למוזיקה של מלחין מהשואה שהיצירות שלו לא מנוגנות. כן, זהו, היא התארחה אצלנו בשבוע שעבר וסיפרה לנו באמת על הפסטיבל הזה, על האירוע הזה, ובעצם העשייה של הפסטיבל מתמקדת בעיקר במוזיקה יהודית על כל גווניה, נכון? זאת אומרת, תהיה גם מוזיקה מהאזור האידי ומהאזור הספרדי, הכל. כן, כן, והמופע הפתיחה שלנו הוא דווקא ישראלי. יש לנו שירים של מלחינים ישראלים, שזה גם בעצם מבטא איזושהי מוזיקה יהודית מהתפוצות, כי כל אחד הגיע ממקום אחר והמוזיקה היא מאוד מגוונת על זה. אז בוא באמת תספר לנו, אתה בעצם פסנתרן, נכון? אתה מחר פותח, נכון, את הפסטיבל. כן, אני הפסנתרן במופע הראשון. המופע הראשון מתקיים מחר בערב, גם למופע כשאנחנו נצא ביחד, וכמו שאמרתי, מופע של שירים ישראלים, הרבה מהמופע מוקדש לשירים של סשה ארגוב, שהשנה חגגנו 100 שנה להולדתו, ואנחנו מציגים עוד שירים של, זה כל שירי משוררים. אנחנו מציגים שירים גם של מרק לברי, גם של דוד זהבי, גם שירים מאוחרים יותר, ואנחנו, חוץ מזה שאנחנו מבצעים את השירים, אנחנו גם תוך כדי משלבים סיפורים מעניינים אודות השירים ודברים שאנחנו שפחות אולי יודעים על המלחינים והמשוררים. וכמובן הפסטיבל מתחיל מחר וימשך עד ה-31 בחודש. חיים טוקצ'ינסקי, אני רוצה להודות לך באמת על השיחה הקצרה הזאת, תודה שחשפת אותנו אל הפסטיבל הזה, וכמובן אנחנו מאחלים לכם הרבה הרבה הצלחה. תודה רבה. שיהיה ערב טוב.